נציב יום שיראל שירה בת מירב מרים רוחמה, הכרת הטוב לרב על פעולותיו, תזכה להוציא את המילים הנכונות מפיה, לא תיכשל בעבירות, תזכה לתקן הכל, ותגיע גאולה עם משיח בן דוד מהר בימינו, ויתמו חטאים מן הארץ אמן, כן יהי רצון מהרה. שא עיניים, חלק י"ד. עין טובה. חשיבותן של העיניים גדולה ועצומה יותר מעברי האדם כולה. מכמה סיבות וטעמים שכתבו גדולי הדורות. וכשיבין אדם את החשיבות של העיניים, ישמור אותה מקורע ויראה בהם רק מראות טובות. סיבה ראשונה, בעין הקטנה רואים דברים גדולים. כתב המהר"ל בגיטין נ"ה שהעין הוא אבר רוחני, הראיה לכך, דרך עין הקטנה אדם רואה דברים גדולים מאוד, כגון את השמיים והערים הגדולים מאוד. היות והעין היא אבר רוחני, לכן היא מכילה בתוכה דברים גדולים מאוד. סיבה שנייה, העין היא גם משכן לשכינה. כמו שכתבו חכמים, מה הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה, ככה נשמה רואה ואינה נראית. מפני שהנשמה רואה דרך העיניים. וכך כתבו חכמים זיכרונם ברכה, הנשמה ממלאת כל גופו של אדם, והיא רואה דרך העיניים. הראיה לכך היא שהעין היא עבר עדין ביותר בגוף האדם, ולכן אפילו אם יפול חול מעט או אבק על העין, ממש סכנת נפשות לכל הגוף, מפני שדבר רוחני אינו יכול לסבול דבר גשמי. והעין היא רוחנית ולא יכולה לסבול דבר גשמי. אפשר ללמוד זאת גם מכך שיוצאת ומסתלקת הנשמה של האדם, נעצמות עיניו, וכך בשעת השינה, שהיא אחד משישים במיטה, והנשמה יוצאת ממנה ועולה למעלה, נעצמים השמורות עיניו. סיבה שלישית, הראייה קודמת לשמיעה. כוח הראייה גדול מהשמיעה. הראייה קודמת תמיד לשמיעה. כשיש ברקים ורעמים שהם באותו רגע, מקדים האדם לראות את הברק ורק אחר כך ישמע את הרעם. אמנם זה בגלל מהירות האור וכו'. כמו כן, כשיורים מרובה יריה, האדם רואה את האש היוצאת מהרובה, ואחר כך שומע את הקול של היריה. כמו כן, אמרו חכמים, אינה דומה שמיעה לראייה, כי על ידי הראייה מתבררים דברים לאמיתם ולאשורם יותר מן השמיעה. סיבה רביעית, הראייה היא למרחק רב. אדם רואה את הירח והכוכבים, יראה שמך, מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. אבל באוזניים הוא לא שומע את מה שמתרחש במרחק רב.
סיבה חמישית, הראייה יכולה להכיל דברים רבים יחדיו. אדם רואה בעיניו דברים שונים רבים, ואף על פי כן הוא מרגיש כל אחד מהם בנפרד, מה שאין כן משמיעה. אינה יכול לשמוע באוזניו אלא דבר אחד בלבד, שתי קולות אינם נשמעים. סיבה שישית, תמונה אחת שווה 1,000 מילים. כוח ראייה עושה רושם בא להימחה על הצופה ולא נמחק ממוחו של האדם ומשפיעה עליו יותר מכל האיברים על המוח ועל דעתו של האדם. סיבה שביעית, השפעת הראייה יותר משמיעה. תורה מספרת, כאשר משה רבנו שמע את הקולות של עם ישראל שעשו את העגל, עדיין לא שבר את הלוחות. אבל כשראה בעיניו את העגל, מיד נטל את הלוחות ושבר. סיבה שמינית, גדול כוח הראייה להבנת הלימוד. יותר משמיעת הדבר שלומד. לכן כאשר לומד אדם מפי רב, יסתכל בפניו ויועיל לו להבנת התלמוד. והיו עיניך רואות את מורך. סיבה תשיעית, עין אינה נחה מפעולתה. בזה שונה העין משאר איברי האדם, כי היא תמיד בפעולה, בכל עת רואה ומסתכלת ואין לה מנוחה, אלא בעצימת העין. מה שאין כן משאר האיברים, כגון האוזניים, אינן שומעות אלא כאשר יש אדם המדבר לידו. סיבה עשירית, העיוור חשוב כמת, כי החיים תלויים בעיניים. וכך כתבו חכמים בנדרים סמך דלת. הוא פטור מן המצוות, מפני שעיקר האדם זה הראייה. בשאר האיברים של האדם, לא כתבו חכמים, זיכרונם ברכה, שבחסרונם חשוב אדם כמת. זאת כתבו רק על חסרון הראייה. מאחר שעיקר החיים תלויים בעיניים. סיבה 11, הרגישות של העין. העין חשובה יותר מאיברי האדם, לכן היא רגישה מכל האיברים, ולכן עשה לה הקדוש ברוך הוא הרבה שמירות והגנות שלא תיפגע. העין תמונה בתוך הגוף ומוקפת מחיצה של עצם הבולט מחוץ לעין, כדי שאם ייפול דבר קשה על העין, ייפול על העצם ולא ייפול על העין פה למעלה. ואם יבוא אבק אל העין, עשה אפיים שיוכל תמיד לסוגרם ולפותחם, וגם עשה מעיין לשטוף. ויש שערות קטנות הצומחות על העין, הריסים, כדי שלא תיפול על העין זיעה מהמצח, גם גבות. וכן כאשר אדם ישן, שלא ייכנסו דברים לעיניו, ולא ייפול על המבק, וכל זה לגודל רגישות הרבה של העין, ולכן העין גם שקועה.
בתוך העצמות. סיבה 12, הראייה מחברת את האדם לדבר שהוא רואה, כאילו הוא נוגע בו וממשש אותו. ועל ידי הראייה הוא חש ומרגיש את החפץ שהוא צופה בו, כאילו נוגע בו ממש. ולכן צריך אדם להיזהר מאוד בראייתו, כמו שמובא בספורנו. סיבה 13, העין היא העליונה ביותר. זה העבר הגבוה ביותר בפנים של האדם, לסמל על חשיבותם ועליונותם וגדולתם העצומה של העיניים על שאר איברי האדם. כתבו חכמים זיכרונם ברכה ביום הסמך דלת על הפסוק בקהלת בבתת, טוב מראה עיניים מהלוך נפש. אמר יש לקיש, טוב מראה עיניים באישה יותר מגופו של מעשה. וישנם כמה טעמים נפלאים המבארים זאת, שכתבו גדולי הדורות, הן על פי נגלה והן על פי הסוד. החידה בספרו פתח עיניים מבאר שהנאת הראייה גדולה מאוד, והיא תענוג גדול לאדם יותר מגוף העבירה עצמה. לכן צריך להיזהר ממנה מאוד. והבן איש חי בחסדי אבות פרק א' מ"א. בבעל שומר אמונים מבארים שפסוק זה נאמר על היצר הרע, והטעם שטוב בעיניו של היצר הרע להכשיל את האדם בפגם העיניים יותר מאותו מעשה, מפני שהוא יודע שעל פגם העיניים לא יתחרט האדם לעולם, כי הוא לא חושב את זה בכלל לעבירה. הלא תטור הוא לא נחשב אצלו כל כך. ועוד הוסיפו טעם נוסף, יצר רע מעדיף להכשיל אדם בפגם עיניים, מפני שהפגם הזה מאוד מצוי וניתן להתקשל בו בכל עת ובכל רגע. לכן טוב ליצר הרע להכשיל אדם בכך. המהר"ל, זכותו תגן עלינו אמן, כתב טעם נוסף לכך שהיצר הרע מעדיף להכשיל את האדם בפגם העיניים, מפני שפגם העיניים חמור מכל העבירות, כי פגם הראייה הוא בנפש, כי הראייה היא מהנשמה, ואילו עבירה היא רק בגוף. וכיוון שהראייה היא בעיניים, לכן הנזק הנגרם לנשמה של האדם מהראייה הרבה יותר חמור מכל העבירות כולם, רחמנא ליצלן. כתב על השומר אמונים, אותו תגן עלינו אמן, עוד טעם, על ידי פגם העיניים נכנסת באדם רוח טומאה הנקראת רוח זנונים, שמפילה ומושכת אותו לחטאים ועוונות, ולא מניחה לו לעבוד את הבורא יתברך שמו. הנה מכל המעלות האלה שיש בעיניים יותר משאר איברים כולם, נתבונן ונבין את החשיבות העצומה של העיניים ונשמור אותם וננצור עליהם מכל משמר, ועל ידי כך יהיה גופנו שמור בעולם הזה ולעולם הבא, אמן ואמן. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראו שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראו שבת.
עם מקדש, מקדש, מקדש השבי סבת. עם מקדש, מקדש, מקדש השבי סבת. ישמחו במלכותך. שומר, שומר, שומר. שבת בכל עונג שבת ישמחו במלכותך. שומר, שומר, שומר שבת בכל עונג שבת. שבת שומר.